you over the last year has been a great honor and a great pleasure. I hope you learn how to follow this up. זוהי לא עוד לחיצת יד. זוהי לחיצת יד בין האיש שבקרוב מאוד ימונה למנכ"ל משרד החוץ של ישראל דורי גולד, מקורבו של ראש הממשלה נתניהו, לבין אחד האנשים המקורבים ביותר לבית המלוכה הסעודי, הגנרל בדימוס, רב אלוף אנואר אשקי. هدفها زعزعة الاستقرار في الشرق الخليج والشرق الأوسط وصناعة القنبلة النووية. זהו המפגש הפומבי הראשון בין בכירים ישראלים לבכירים סעודים. מכון המחקר הוושינגטוני, המועצה ליחסי חוץ, היא המארחת של המפגש ההיסטורי הזה, ואנחנו, מצלמת ערוץ 10, היא מצלמת הטלוויזיה היחידה שהורשתה לתעד את המפגש. At the core of our discussions has been a powerful sense that whatever our past disagreements, today our two states are facing the same set of security challenges. זוהי לא הפעם הראשונה שגולד ואשקי נפגשים. Nice to meet you, sir. Nice to meet you. ובניגוד לעבר, העובדה הזו שאני ישראלי לא הרתיע את הסעודי, והוא הסכים להתראיין בלא שום בעיה למיקרופון שלנו. We sit down together to call for peace in the Middle East. You think that Israelis and Saudis can work together? Yeah, Saudi and Israeli could work together when Israel announced that they accept the Arab Initiative or King Abdullah Initiative. אשקי לא בא לכאן לבד. שניים מבכירי המכון הסעודי הצטרפו למפגש בוושינגטון עם ראשי המכון הישראלי. הישראלים והסעודים, כך נראה, חולקים דאגות דומות, בראש ובראשונה האיום האיראני וההסכם שארצות הברית מבקשת לחתום עליו בקרוב מאוד עם איראן. In one time they asked me, who is your enemy, Iran or Israel? I told him, the wise enemy better than the friend ignorant. אבל למרות שמדובר בשני גופי מחקר ולא בנציגים ממשלתיים רשמיים, אין ספק שהסעודים מודעים היטב לכך שבן שיחם יהיה בקרוב מאוד אחד הפקידים הבכירים ביותר בממשלת ישראל. למדנו גם להבין שיש לנו אינטרסים משותפים רבים. לאור מה שקורה באיראן, יש לישראל וערב הסעודית גישות יותר דומות ממה שהיה בעבר. ואם גולד רוצה שהידידות הזאת תימשך גם בתפקידו החדש כמנכ"ל משרד החוץ, נדמה שכל מה שהוא צריך לעשות הוא להקשיב לעצה של חברו הגנרל אשקי ולשכנע את ראש הממשלה נתניהו לקבל את יוזמת השלום הסעודית. גיל תמרי, וושינגטון.